הראשון למעשה שמקבל את הדרגה הזאת כאן בארץ, ולמעשה הוא לא תלמיד שלי, הוא תלמיד של המורה שלי, הוא גדל ביחד איתי בעולם של הקפוארה. אז אני רוצה להזמין את דניאל, את המאסטר שלי, את המורה שלי, שיציג אותו בבקשה. טוב, אודי סופיסטה הגיע יום אחד לאימון של הקפוארה, והוא מסוג האנשים מסוג התלמידים שמגיעים וממש משנים את הקבוצה, מכניסים אנרגיות, פשוט מדהים. אני זוכר באיזשהו שלב שהוא אמר לי, החלטתי ללכת על זה. אני זוכר שהוא אמר לי את זה באיזה מין הצהרה נחושה כזו, ומאז השקיע בקפוארה בצורה מדהימה, פיתח סגנון משל עצמו, שיטת לימוד שלו, שממש המון תלמידים מעולים בקפוארה שהוציא תחת ידו, קבוצה עם אנרגיות מדהימות. תמיד כשאני הולך לאירועים, לבטיזדו, זה ממש כיף, ממש הרבה השראה. הרבה תודה, אודי. תנו לכפיים, כנהוג, מי שמקבל פורמדו הולך היום בלבן, לפי כללי הטקס, חולצה לבנה. קונטרמסטר סופיסטה. להתכונן